דבר ראשון, אם את כועסת, אז אני לא מדברת איתך. דבר ראשון. דבר שני, אם את לא אוכלת את המזון שראיתי בטלוויזיה, את לא תגדלי. דבר שני. דבר שלישי, אם את לא אוכלת כמו העיניים שלך, את לא תגדלי ותהי גבוהה. דבר שלישי. דבר רביעי, אם את תאכלי את כל המזון האלה שראיתי בטלוויזיה, את תגדלי ותגדלי. דבר שלישי. דבר חמישי, אם שראו ברודאי וכבלת, תוכלו לגדול באופן בריא. תאכלו בריא, תהיו בריאים. דבר חמישי, תראה לי את זה בווידאו.